ארט פוקס, סגן מנהל המרכז הרפואי סורוקה. מיחידת הטראומה של המחלקה לרפואה דחופה של המרכז הרפואי סורוקה הגיע בשעות הצהריים פצוע אחד קשה בן 39 מהפיגוע בדרום הר חברון. הוא הגיע בהכרה מלאה, יציב, עם פגיעת ירי בגפיים העליונות והתחתונות. הוא עבר ייצוב בחדר הטראומה, טיפול על ידי צוות רב מקצועי, וכרגע הוא עבר לחדר הניתוח להמשך טיפול על ידי צוות רב מקצועי של כירורגים כלי דם, אורתופדים וכירורגים כלליים. מצבו? מצבו מוגדר קשה והוא בהכרה מלאה.